שלום וערב טוב לכם, מצדון סמי עופר בחיפה. אנחנו לקראת קרב מעניין בין הפועל חיפה למכבי פתח תקווה. הפועל חיפה מגיעה לכאן אחרי תיקו 2 בחוץ עם הפועל תל אביב. מכבי פתח תקווה לעומתיים ניצחון 2-1 על אשדוד. אמן מבקש את הכדור הזה לרגל, לא מקבל אותו, הכדור הולך לעבר הגדה, נוגח בשער! זה היה באוויר, לא רק הכדור היה באוויר, השער היה באוויר. יופי של התקפה, מהירות עצומה במתפרצת הזו, וויליאם אגדה יכול לרקוד ולחגוג. 1-0, הפועל חיפה. איזו מסירה, איזו מסירה. הכדור הזה מיועד לתורג'מן. הולך על ביתה לשער, ופוגש את העמוד. וכאן לא באה פגישה עם הכדור. הוא חוזר לקופר. שוב ינון אליהו בפעולה טובה מאוד. והכדור הזה נעצר, וגם מהקו. הצירה הראשונה לרן קדוש הערב הזה. זה כדור יפה, זה כדור מסוין, והצירה הגדולה של קדוש. כדור מצוין, ועדיפה גדולה שוב של קדוש. ומקבל את הכדור, שולח אותו פנימה עכשיו, וזה ישר! ב1-1 טייב אריבו משווה בדקה 84 שמתחילה לפני 15 שניות. איזה בלגן בהגנה של הפועל חיפה. טיפה מאחר, אבל הכדור הזה נשאר של האדומים. ועצירה טובה, עוד הזדמנות, וזה בחוץ. התקפת הנגד עכשיו. בר הופך את זה ימינה. שמע, אם זה לא בפנים, אני חושב שהכדור עבר את קו השער. אני לא חושב שהכדור עבר את קו השער. בוא נראה את זה שוב. לא צריך שספק. עבר בחצי מטר. בעיטה מצוינת, מטווח רחוק, טכניקה נהדרת. כן, זהו גול למהדרין, אולי שער המחזור. מכבי פתח תקווה מנצחת את הפועל חיפה, כאן בחיפה, 2-1.